שלום לכולם. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. אנחנו רגילים לומר את הפסוק הזה, אבל המשמעות שלו היא משמעות מיוחדת במינה. איזה בית חנך דוד? הרי הוא לא חנך. שלמה חנך. אז מה המשמעות? מזמור שיר חנוכת הבית. צריך לומר שדוד מדבר על בית אחר. על בית, בית מקדש רוחני, שהוא מקדים את בית המקדש המעשי. יש צורך לבנות בלב, בלבבי משכן אבנה, לבנות בליבנו פנימה את המקדש, ואחר כך יש את הכלים. כן, כמו שאדם בונה בית בעיני רוחו, עם המטבח והסלון בונה את הכל, ואחר כך מסרטט אותו. הכל בכתב, מיד השם עליי השכיל. בונה את הכל בעיני רוחו, רוצה אותו, משתוקק לו, בוכה לו. מאוד רוצה. ואחר כך, גם בונה אותו בפועל. כי אם יש בניין, ואין רצון, ואין גם שימוש, אז זה בית יהיה שממה, כן? והשימות יענית מקדשכם, זה חלק מהתוכחה שקודמת לחורבן הבית. אבל לפני הבית צריך לבצר מצב שאי אפשר בלעדיו. אי אפשר בלעדיו. היום אנחנו מסתדרים טוב בלעדיו. בוא נאמר לו, כולנו. יש כאלה שזה בשבילהם כמו אוויר לנשימה. אבל הוא חייב להיות ממש צמאון אדיר. ממש כמו שמתאר דוד. ודוגמה לדבר, זה בדיוק הסיפור של פורים, והקשר בין פורים לפסח, ובוודאי ראש חודש ניסן שבתווך. פורים, זאת מציאות של בניית המקדש הרוחני. בניית המקדש הרוחני שבעקבותיו נבנה המקדש הפיזי. מהו המקדש הרוחני? המקום שמשפיע אור לכל העולם. מקום שמשפיע אור לכל קצוות תבל, ונהרו אליו כל הגויים. מקום שמשכין שלום בכל העולם, משכין שמחה בכל העולם. משכין צדק בכל העולם. אבל צריך לב שרוצה שלום בכל העולם, צדק בכל העולם, אמונה בכל העולם. אור בכל העולם. וזה, זה היה המקום של דוד המלך. וזה היה המקום של מרדכי היהודי. מרדכי היהודי יוצר שלום בכל העולם. יוצר מקום של צהלה ושמחה. בשושן, ממנה לכל העולם. יוצר מקום שבו אין רשע ועוול. נחרץ זרוף על המלך. ובעיקר יוצר שמחה, אורה ושמחה וססון, בעיקר אורה, אורה, יש אור, כמו ירופליים, אורו של עולם. שמחה, ירופליים מסוס כל הארץ, יקר, וראו כל המארץ כי שם השם יקרא לך ויראו ממך, ססון, מילה, מחדשים את הברית עם הקדוש ברוך הוא. כל זה קורה שלוש שנים לפני הקמת המקדש. נבנה בימי מרדכי ואסתר המקדש הרוחני. לכן קוראים את פורים שושן, עושים בירושלים. כי בשושן בונים את המקדש הרוחני, שלא יכול להיות פיזית בשושן. אבל מיד אחר כך הם בונים את המקדש הפיזי בירושלים. כי בניית המקדש הרוחני קודמת למקדש הפיזי. כמו שאצל דוד המלך, הוא בנה בתוכו את המקדש הרוחני, אפילו חנך אותו. מתוך כך בנו יכול לבנות את המקדש הפיזי. כך במרדכי ואסתר, הם בונים בתוכם את המקדש הרוחני. כל העולם מואר מאורו של ישראל. ואז יש בית שדרכו כל העולם מואר מאורו של ישראל, מאורה של תורת ישראל. כל העולם כולו בשמחה, באורה בשמחה, בססון ובעיקר. וזה אומר לנו, אנחנו בדורנו, שקודם בניית הבית השלישי, הוא צריך להיבנות
בלבבנו, בלבבי משכן אבנה. לרצות להאיר את העולם, לרצות להשכין שלום בכל העולם, לרצות שיהיה צדק בכל העולם, אמונה בכל העולם, אחווה עולמית, יעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם. זה היעד, זאת המטרה, זה הרצון. כשזה קיים, אז כבר יש צורך אמיתי בבית, שדרכו נביא לידי ביטוי את כל הרצונות העילאיים האלה. זאת העבודה. זאת העבודה הרוחנית שלנו בתפילה, זאת העבודה הרוחנית שלנו בהתכווננות למקום המקדש, בכמיהה, ברצון. וזה ממש מה שכתוב, אתה תקום תרחם ציון, כי עת כחננה, כי בא מועד, כי רצו, כן, כשנרצה. כי רצו עבדיך את אבניה, ואת אפרה יכוננו. ציון זה ירושלים, וציון במיוחד זה הר ציון. כן? הר בית השם. מתי תקום תרחם ציון, תבנה חומות ירושלים? מתי? כי רצו כשנרצה. כשהלב שלנו יהיה מלא כמיהה וכיסופים, לתפקיד של בית המקדש. לא שיהיה בניין מאוד יפה שבו יצטלמו כל התיירים, ממש לא. אלא בניין שהוא יבטא את הרצון שלנו להביא אור לעולם. בשביל זה צריך להיות קצת כמו אברהם. בסדר? זה בסדר גמור. אז בואו נהיה קצת כמו אברהם. אולי יותר, לא קצת. אנחנו עם שלם, עם אלוהי אברהם. עם אכפתיות עולמית. עם עולם מלא קדושה. מקדש בעולם מלא טומאה לא יכול להיות. עם מלא אורה, מלא הארת פנים. עם מלא אמונה. עם שכינה בתוכנו. כן, ממש כמו שהיה אצל דוד. כמו שהיה בימי מרדכי ואסתר. כמו שצריך להיות בימינו. אחיי, רעיי, אנחנו נמצאים עכשיו ערב, ראש חודש, מקום המיוחד הזה, המקום שבו היו עומדים הכהנים אל מול קודש הקודשים, היו עומדים העם אל מול קודש הקודשים, היה עומד דוד המלך אל מול קודש הקודשים. ואנחנו עומדים במקום הזה, זוכים לעמוד במקום המיוחד הזה, מתפללים פה, משתחווים נוכח פני השם, מדמים בנפשנו את הבניין בנוי, רוצים אותו, ככל שנעורר בתוכנו את הרצון, מתוך הכרת המשמעות של המקדש, הרצון לכל הפעולות של המקדש, נזכה גם למקדש בפועל ממש. אמן ואמן.